הייתה עוד קבוצה של יהודים בנווה מדבר שקראו לו חייבר, בלי קשר לחייבר אצלנו, וגם אליהם הוא פונה וגם אותם הוא מנסה לשכנע וגם זה לא עוזר, אז הוא לוקח את הצבא שלו וגם אותם הוא גומר, באותה צורה, שוחט אותם והכל. לכן עד היום למשל אתה שומע את הסיסמה חייבר חייבר היה יהוד, ג'ייש מוחמד סייעוד, חייבר חייבר הוא יהודים, צבאו של מוחמד שוב ישוב, אוקיי? זאת אומרת... ויש שם את העניין עם אבנים, נכון? שקשור. זה קשור עם הרבה דברים. מה שאני אומר לך זה שהיום הסיסמה שלא מעט מוסלמים משמיעים, חייבר חייבר יהיה יהוד, הם בעצם פועלים או מדברים מתוך השיח של המאה השביעית, מה שמוחמד עשה, צבאו של מוחמד עשה לכם במאה השביעית, אנחנו נעשה לכם היום. זאת אומרת, ההיסטוריה של אז משחקת.